תראי את התפירה, שיראו את התפירה. תקבל את החלק. שבע שבע. שבע. תפתחי, תוצא מריאות. בסדר, כרגע את רואה עובד, בסדר. עכשיו הוא חוזר לעבוד. אני מרים את הענל ואני מרגישה משהו לא בסדר. אני מרגישה משהו לא בסדר. כל מי שפנוי כרגע ולא עושה כלום שיגיע לביתה. גם זה סגור כאילו. איזה? תפור. זה תפור, אני פתחתי. גם אתה, פתחו. לא קיבלתי. למה קראתי לך? מה בטוח? אני לפחות שזה תקנים. כן, זה לא נכון. למה קראתי לך?